שלום, שמי לקי יהודה שרם, בנו של אסף שרם ונכדו של בובה בנאי. נחטף לי על ידי ארגון טמבל. מצבי בריאותי הידרדר בתקופה האחרונה. אני סובל מאימפוטנציה, פרקינסון, שכין, דבר ומכת בכורות. במהלך השבועיים האחרונים ניזונתי עם עגבניות שרי וחלב גבולים בלבד, וחוטפיי מתייחסים אליי מצוין. מתייחסים אליך מצוין, יא קקה? בוא נקרא. כדי להראות שאנחנו רציניים, אנחנו מראים לך את העין שלו, או זאתי שלא נמצאת, יא קקה? כדי להראות שאנחנו רציניים, אנחנו דורשים 200 חמושים ביורק אסיר ו500 חמצוצים מהקפטריה של מישל עד יום חמישי, ולא לקי נשרף. ברור? להתראות אסף שרם יא מזייפה.